אז נגד כולם פתחתם חזית, הגרחתם אש לא קטנה, לחבות אותה? אי אפשר! אם הם ימשיכו לעשות את זה, הם יעוררו תגובות שהם לא מדמיינים לעצמם. אין סוף לעונש של מי שמטה, מי שמסית ומדיח, עונשו של כל אחד ואחד, כמו שאותו אימח שמו, אותו אחד מייסד הנצרות, אותו אחד מה שקורה איתו למעלה, עכשיו מות הגמרא בגיטי מוזל, מות שם הגמרא, דנים אותו בצוער או תחת. חבילה של צועה, של פסולת שיוצא מהקיבה של בני האדם וחתולים וכלבים ואריות ונמרים רותחת מבעבד, שם שמים אותו, שם הוא נענש לרקוע רגע ורגע. זה חבל, את זה לא הבאתם, אה? כל הכנסיות, כל הצלבים שלהם, הצלב הגדול הזה על הארו בברזיל מתפוצץ לרסיסים לכל העולם, וכולם יראו את זה, כולם יראו את זה, ולהוציא את השקר של כולם החוצה, את השקר של הנצרות הזאת החוצה, שבשם כביכול בורא עולם, בשם כביכול יש לו כתפיים רחבות, הוא לוקח את העוונות של כולם, של כולם, את העוונות של כולם הוא ייקח, שום דבר, כולכם תהיו נקיים, כולכם תבואו לשתם של גן עדן. איזה שטויות, כמה דבר בן אדם יכול להיות, כמה סתום בלום, כמה דביל ומפגר, אין מילים אחרות, בן אדם יכול להיות בשביל להאמין לשטות המפגרת הזאת.